שלום לכולם, אנחנו פותרים את הבחינה המתקנת, אנחנו בחלק הראשון שלה, בפרק הכמותי, ואנחנו פותרים את שאלה 10. שאלה 10 היא שאלת אותיות, אנחנו יודעים שזו שאלת אותיות, כי מתחילים להגיד לנו את הכללים של שאלות אותיות, אמרו לנו ש-A, B ו-C מייצגות ספורות בין 0 ל-9, שזה תמיד מה שמאפיין שאלות אותיות. הדבר השני שנותנים לנו כאן זה את הנתון, ש-A, B ועוד C, C שווה ל-100. אז שיש לנו חיבור בשאלות אותיות, הדבר השני שנעשה, זה לכתוב אותו בצורה אנכית. יש לנו אנחנו מקפידים, ליישר את כל המספרים לימין, כך שכל האחדות באותו טור, כל העשרות באותו טור והמאות באותו טור. עכשיו אנחנו הולכים לנסות לתקוף את התרגיל הזה בכמה שלבים. דבר ראשון, אנחנו הולכים לחפש עוגנים. עוגנים זה עוגן 0 ועוגן 1, עוגן 0 מתרחש כאשר בספרת האחדות שלנו, שנמצאת כאן, יש את אותה ספרה בתוצאה כמו אחת הספרות שחיברנו. זאת אומרת שאם כאן בתוצאה היה B, כשם שאחת הספרות כאן היא B, אז היה לנו כאן עוגן 0, או אם היה כאן C, כי אחת הספרות היא C. אבל כאן זה לא קורה, ולכן אנחנו לא מוצאים כאן עוגן 0. מה עם עוגן 1? עוגן אחד זה מה שקורה כאשר התוצאה היא עם יותר ספרות מאשר כל אחד מהמספרים שחיברנו. ב-AB יש רק שתי ספרות וב-CC יש רק שתי ספרות, אבל בתוצאה 100 יש 3 ספרות, אז אמור להיות כאן עוגן אחד. הקטע הזה שהוא לא נותן לנו כלום. עוגן אחד פשוט אומר שהאות הכי שמאלית בתוצאה שווה ל-1, וזה אנחנו רואים מראש. אז לא קיבלנו כאן שום מידע חדש, כי יש כאן ספרה במקום אות מלכתחילה, אז בעצם אנחנו סיימנו את התהליך של בדיקת העוגנים בלי להתקדם את זה. בשלב השני, אנחנו נשקול את השיטה העשרונית. השיטה העשרונית היא שיטה שבה אני מביעה את האותיות שקיבלנו בתור צורה אלגברית. למשל, רק כדי לסבר את האוזן, AB זה מספר דו-ספרתי שבו A זה ספרת העשרות ו-B זה ספרת האחדות. בהצגה אלגברית זה אומר שיש לנו 10 פעמים את הספרה A, ועוד פעם אחת את הספרה B. אז זאת תהיה שיטת ההצגה העשרונית של המספר AB, ובאמצעות זה אפשר לעשות חישובים אלגבריים טהורים. חישובים אלגבריים כאלה, ובעצם השיטה העשרונית, יותר רלוונטי כששואלים אותנו למשל, במה ביטוי כלשהו עם אותיות מתחלק. במקרה שלנו זה פחות יעזור, כל מה שנקבל זה ש-10A ועוד B ועוד 10C ועוד C, שווה ל-100, וזה לא קידם אותנו יותר מדי. אז אנחנו גם את השלב הזה מסוימים בלי להתקדם, ויכולנו אפילו לוותר עליו, כי אנחנו יודעים שזה מיועד לסוג אחר של שאלות בדרך כלל. אז מביא אותנו לשלב השלישי, אנחנו מגיעים אליו כמפלט, וכל זה מפלט הצבא. במפלט הצבא אנחנו פשוט מנסים להציב את המספרים. למשל, בוא נניח ש-CC, שזה מספר דו-ספרתי עם שתי ספרות זהות, פשוט המספר 11, 1 ו-1. אם ככה, אז מה יהיה AB? אנחנו צריכים מספר שכשמחברים אותו ל-11 יוצא 100. אז יכול להיות למשל 89. במקרה הזה, B יהיה 9, ו-A יהיה 8, ו-9 פחות 8 זה שווה ל-1. האם זה יקרה בכל הצבא שנעשה כאן? אז למעשה כן. למשל, אם אנחנו עושים כאן ש-CC יהיה 22, אז המספר שכשמחברים אותו ל-22 נותן 100, זה 78. ואז B היה 8, A היה 7, 8 פחות 7 זה גם 1. וזה בעצם היה קורה בכל אחת מהצוות שהיינו עושים, אז אם אנחנו מבינים שהחוקיות כאן נשמרת מהצבא לצבא, אפילו צריך לבדוק את כולם, וישר יודעים שהתשובה היא 1. אנחנו קוראים לזה מפלט הצבא, כי אנחנו עושים את זה רק בלית ברירה. לפעמים זה נותן לנו יותר מדי אפשרויות, אבל כאן זה יצא לנו מאוד מאוד מסודר מראש. אז ברגע שחשבנו את זה, גילינו שהתשובה היא 1, ובזה בעצם נגמר התרגיל.